שמעתי ממך את הכרטיס. לא, שמעתי. אתה אומר מזה, אני שומע, ואני קורא לך, אני מכיר אותך גם לפני זה. לא מבין למה, אבל באמצע הרחוב כאילו. כי אני קורא לך שעה, אני אומר לך בוא רגע, ואני אומר לאנשים תעצרו אותו, והוא מסתכל, עד שהבן אדם קלט אותי. סבבה, אבל תשמע, הכל מצוין, אבל יש רכבת, תבדקו אותי ברכבת, למה לא עצרתי באמצע? זה שאתה על הרציף, אנחנו מחובתנו לבדוק את זה על הרציף. אני אגיד לך, זה הנהלים, באמת, אני לא נגדך, אני מכיר אותך. אז למה פתאום ברכבת? היה לך סיפור איתך בפסגת זה, בקטעי אדם, ואני יודע שמה שהיה נשמע, אז אני לא באתי נגדך, אני באתי לטובתך. אז אני גם קורא לך, ואתה לא מקשיב לי, אתה מאוזניות. עכשיו תגידי רגע, זה לא הוריד אותך בדרגה, היית שמי עכשיו אתה פקח? זה לא בא לי בטוב בזה, תאמין לי. לא, אני מחפש את זה. טוב, פקחים של סיטי פס, מטרידים אנשים באמצע הרחוב. אני יורד מהתחנה, בן אדם רודף אחריי, האוזניות בכלל לא שמעתי אותו. תענוג, סיטי פס משתלט לנו על הרחובות.